Israel memastikan menarik mundur pasukan militer IDF setelah Benjamin Netanyahu menyetujui gencatan senjata permanen dengan Hamas. Penarikan pasukan IDF dilakukan sebagai bagian dari poin kesepakatan yang tertuang dalam gencatan senjata tersebut. אנחנו מציינים היום את אחד ההישגים העצומים שלנו במלחמת התקומה, השבת כל חטופינו, החיים והחללים כאחד. זהו יעד מרכזי, יעד שדבקנו בו לאורך כל הדרך. לאורך כל השנתיים שחלפו מתחילת המלחמה, הבטחתי למשפחות החטופים, והבטחתי גם לכם, אזרחי ישראל, שנחזיר את כולם בלי יוצא מן הכלל. הבטחנו ואנחנו מקיימים. אנחנו לופתים את החמאס, אנחנו לופתים אותו מכל עבר, לקראת השלבים הבאים של התוכנית, שבהם החמאס יפורק מנשקו ועזה תפורז. אם הדבר הזה יושג בדרך הקלה, מה טוב, ואם לא, הוא יושג בדרך הקשה. אני רוצה להעביר בצורה חדה והברורה ביותר. כל מי שאומר שעסקת החטופים הזאת הייתה מונחת כל הזמן על השולחן, פשוט לא אומר אמת. החמאס מעולם לא הסכים לשחרר את כל חטופינו, כשאנחנו נשארים עמוק בתוך החמאס. הסכים לעסקה, רק שהרגיש שהחרב מונחת על צווארו, והיא עדיין על צווארו. החמאס הסכים לעסקה רק לאחר שתוכנית טראמפ, שעליה הסכמתי עם הנשיא בוושינגטון, בודדה אותו בינלאומית באופן חסר תקדים. בשלב הנוכחי של התוכנית, אנחנו ממוקדים בשחרור חטופינו. החמאס הסכים לעסקה רק שהרגיש שהחרב מונחת על צווארו, והיא עדיין על צווארו. החמאס הסכים לעסקה רק לאחר שתוכנית טראמפ, שעליה הסכמתי עם הנשיא בוושינגטון, בודדה אותו בינלאומית באופן חסר תקדים.